קול של הומו. בטקסי הזיכרון תמיד רציתי לדקלם, לקרוא נזכור ולהדגיש שבמותם ציוו לנו את החיים, אבל ממשהו בהגייה שלי היה קשה להתעלם. משהו בדיבור שלי תמיד לא היה נשמע מתאים. רציתי להגיד, הטקס תם. להגיד, לא נפרדו בחייהם ובמותם. להקריא אהבה מקודשת בדם, ואל דומי לנו, עדי יהיו חיינו ראויים לזכרם. משהו בכל זאת עמד לי כמכשול, איפשהו בשפתיים ובמיתרי הקול, הבהיר לי תמיד שאני לא כל יכול, שתמיד מסתתר במצלול איזה סוד. זה סוד שחיכה שם עד גיל ה-20, מתחבא שם למטה בין מיתרים, ותמיד באוזניי ובאוזני אחרים הוא חשף. הצדיק תמיד מחליפה את הטף, מזכירה שאני משהו כמו גבר מזויף, המגזימים ילעיזו עליי הומו מטונף, ואני התפללתי להדגיש את הטף. כי הקול של התנ"ך הוא מעונב בעניבה, מדקלם ללא היסוס את המילים של התקווה, אף אחד לא יחשוד שמדובר באיזו נקבה, אך כשההומו ממוצע מדקלם שורה כתובה, הצורה בה הוא מקריא לפחות מעליבה את הטקסטים הקדושים. כי בטקס צריך לכבד אנשים, ואם צריך, לוותר על שירה של נשים, וכל הזכויות שאתם דורשים, לא כאן. כי הקול הזה שלכם מזכיר תועבה, ובטח בכלל לא עשיתם צבא, ואם נכתב קול באישה ערווה, אז איפה קולן של ההומואיות נחווה? כי הקול הלאומי הוא לא קול של הומו. לא תשמע אותו אף פעם מלווה את הפרומו, זה קול של שוויץ בחטא ובעין, הוא לא בא מפה שאליו נכנס זין. מלאכי חזקיה לא עולה על הנש, דן כנר מנקד גם כשהוא מתעטש, ליד אבשלום קור כל אחד הוא טיפש, ואין פורח בחדשות של 5. כי הומואיות לא מדליקות משואה, אפילו לא מדווחות על פקקים בתנועה. זו זכות ששמורה לגבריות ביותר, אפילו על סייל מודיעים בכל בס קודר. ואני לעולם לא אהיה כל הלאום, כי חבר'י כמוני צריכים לא לנאום. במקרה הטוב להנחות תוכנית על עיצוב, להביט מהצד על כל טקס חשוב, וקול של גברבר אמיתי לתרגל. ואיך שאמר לי אותו ילד לעזאזל, כשאיים להרביץ לי בראש עם מקל, תעשה ניתוח לשינוי קול יא קוקסינל. והשאר יסופר בתולדות ישראל. וואו.